שלום. הייתה שאלה, לפחות אצלי, מה קובע את הצלילים? מי קבע את הצלילים? מי קבע את האוקטבה? למה דווקא היא נמצאת איפה שהיא נמצאת? ואולי אפשר למתוח, אולי אפשר להוסיף עוד כמה צלילים בין דו לדו. וכדי לענות על השאלה הזאת, אני מחזיקה ביד גיטרה, שהיא כלי טבעי מאוד, קל להבין איך היא עובדת. לגיטרה יש מיתרים שדפוסים בשני הקצוות. המיתר רועד כשאני פורטת עליו. כשאני לוחצת עליו, אני מקצרת אותו ויוצרת צליל יותר גבוה. ככל שהמיתר יותר קצר, הוא רועד מכאן עד כאן, הצליל יותר גבוה. עכשיו הוא רועד מכאן עד כאן. לחלק הזה של המיתר אין משמעות בהפקת הצליל הזה. אני ממשיכה לקצר. אני מקשיבה לצלילים. בואו נראה עוד פעם. נקשיב, ממה התחלנו. הצלילים עולים ועולים. הנקודה הזאת. הנקודה הזאת היא בדיוק חצי המרחק מכל קצה. זה חצי המיתר. הגיטרה גם בנויה בצורה כזאת שהגוף שלה מגיע לחצי המיתר. אנחנו שומעים שזה אותו צליל. הפיזיקאים גילו שהרעידות של המיתר באורך המקורי שלו מוכפלות במקום הזה, בנקודה הזאת, פי שתיים רעידות. לכן זה יוצר בדיוק את אותו צליל. זאת אומרת שהאוקטבה, המרחק מהמיתר פתוח למרחק החצי, זה נתון. ובתוך המרחק הזה צריך למקם את כל הצלילים שאנחנו רוצים לשמוע. מפה מתחילה מערכת חדשה של צלילים שהיא זהה למערכת הזאת. בואו נקשיב. אותו הדבר. עד שנגיע לחצי המרחק של המיתר הזה, בואו נקשיב. בערך כאן. עכשיו, כמה צלילים אנחנו בוחרים? מכאן עד כאן, זאת באמת בחירה, והבחירה הזאת היא תלויה תרבות. יש תרבויות שבחרו חמישה צלילים, כמו סין, יש תרבויות שבחרו יותר מ-12 הצלילים שהתרבות המערבית בחרה. למשל, הסולם הערבי, הם בחרו לא רק חצי ועוד חצי בשביל ליצור טון שלם, הם בחרו גם את החצי לחלק לעוד חצי, כלומר לרבעי טונים. יש לנו צליל יותר גבוה בעוד רבע טון, בעוד רבע, עוד רבע, עד לטון שלם. עכשיו, מה כל זה קשור לפסנתר? הרי הפסנתר הוא כלידים. אז האמת היא שהפסנתר הוא כלי מיתרים, הם מוחבאים בפנים, ואנחנו נסתכל עליו עכשיו. הנה המיתרים שלו. נרים רגע את הלבד. אלה מיתרים. אנחנו רואים שיש פה שני מיתרים, פה יש שלושה להפקת צליל בודד. אם נסתכל, אנחנו נראה שהמיתרים האלה יותר ארוכים מהמיתרים האלה שהולכים ומתקצרים. הפסנתר משתמש גם באורך השונה שמשנה את הצליל וגם באובי השונה של המיתר. איך הפסנתר מפיק צליל? יש כאן מערכת של פטישים. הם נראים כולם אותו הדבר. את הפטישים מפעילים הקלידים. אני לוחץ על קליד. מופעל פטיש. הפטיש מכה על המיתר. מתחת לפטיש אפשר לראות שמתרומם אטם.
הטעם הזה מתרומם כדי שהמיתר ימשיך לרעוד ולא יחנק, לא יאטם. כשאני עוזבת את הקליד, הטעם יורד אוטומטית וחונק את הצליל. לפסנתר יש מערכת של פדלים. הפדל הימני אחראי על האטמים. שימו לב מה הוא עושה. אני לוחצת כאן, וכל מערכת האטמים מתרחקת מהמיתרים. במצב הזה, כשאני לוחצת, הצלילים לא יכולים להיאטם. הם ממשיכים להדהד. אני בעצם צוברת צלילים. כדאי שאני אדע מה אני צוברת אם אני רוצה לשמוע משהו מסוים. אם אני רוצה לשמוע דברים נעימים, אני אבחר צלילים מסוימים שיתנו לי אפקט נעים. אם אני רוצה סרט אימה, אני אבחר צלילים שכנים שיצטברו יחד למשהו לא כל כך נעים. אולי כן נעים, עניין של טעם. שחררתי את המערכת, האטמים ממשיכים לעשות את מה שהם יודעים, לאטום את הצלילים. בפסנתר יש עוד שני פדלים. הפדל האמצעי, יש לו יכולת להיתפס למטה, ככה שאני לא צריכה יותר להחזיק אותו. בואו נסתכל מה קורה כשאני לוחצת עליו. יש כאן לבד. כשאני לוחצת על הפדל, הלבד יורד ומתמקם בין הפטישים למיתרים. במצב הזה, בקושי שומעים את הצלילים. זה מתאים לנגינת לילה, למרות שהשכן שלי למטה טוען שגם את זה הוא שומע. שחררתי, ניגנתי. הפדל השלישי, שימו לב, כל מערכת הפטישים מתקרבת למיתרים. במצב הזה המנוף שלהם יותר קצר, התנופה יותר קטנה, והצליל יוצא באופן טבעי יותר חלש. עם אותה עוצמת נגינה, יוצא הצליל יותר חלש. פסנתרנים מומחים יודעים להשתמש בפדל השלישי. אוקיי, זאת מערכת הפסנתר. כשיש לנו את האוקטבה מדו לדו, ובאמצע 12 צלילים, מרי לרי, ובאמצע 12 צלילים. כמו שאמרתי קודם, יש תרבויות בסין בחרו להשתמש בתוך האוקטבה רק בחמישה צלילים. תקשיבו איך שלושת השחורים נותנים לנו מנגינה סינית. אני לא יכולה להדגים לכם מנגינה ערבית, כי אין לה פסנתר את רבעי הטונים שצריכים בשביל המוזיקה הערבית. אז הבנו שהאוקטבה נתונה בחוקי הפיזיקה, ובאמצע יש צלילים שהם בחירה חופשית של כל תרבות ותרבות. תודה רבה.